הנושא שלנו בתרגול הזה הוא הנושא של עקומות גיאודזיות. נציג פה איזשהו שימוש לסמלי קריסטופל שראינו בפעם הקודמת. זה לא סתם שימוש, זה שימוש אולי הכי חשוב והכי בסיסי שאפשר לחשוב עליו בגיאומטריה. זה למצוא את המרחק הקצר ביותר בין שתי נקודות על המשטח. בסדר? המסלול הקצר ביותר בין שתי נקודות על משטח כלשהו, נקרא לו M, M יעני משטח, נקרא עקומה גיאודזית. גיאודזית, או אני חושב בסוגריים, אפשר גם קו גיאודזי. אנחנו יודעים במישור וגם במרחב, זה אוקלידס סיפר לנו, ב-R3 המרחק הקצר ביותר בין שתי נקודות, או יבוא לכם לא מרחק, כמו שאמרנו פה, המסלול, אז המסלול בין שתי נקודות הוא הקו ישר ביניהם, או הקטע הישר ביניהם. הבעיה היא מתחילה כשאנחנו לא ב-R3, כשנמצאים באיזשהו משטח שמוכל בו, כן? הבעיות מתחילות כשאנחנו נמצאים על משטח מסוים. ספירה זה כמובן הקלאסי, תכף אולי נסביר למה, אבל אפשר גם גליל, טורוס, you name it, ליקואיד, כל מה שלמדנו ועוד. כשכבר קו ישר של R3 לא מוכל בו. הדוגמה, אני לא רשום, אני לא יכול לומר בעל פה, מי שרוצה להסתכל בחוברת, זה רשום שם יפה, עד כמה שהצלחתי לרשום את זה יפה. הדוגמה הקלאסית היא כמובן פחות או יותר ספירה, כדור הארץ שלנו. אנחנו רוצים לדעת לטייל בין שתי נקודות על כדור הארץ באופן הקצר ביותר האפשרי. כמובן שזה המקום להעיר שכדור הארץ הוא לא ספירה מתמטית מושלמת, קודם כל הוא קצת פחוס, יותר בכיוון של מה שנקרא ספרואיד, וכמובן שלבלי הרים ובקעות וכן הלאה הוא לא באמת משטח חלק ויפה כמו ספירה, מבחינת קירוב סבבה לגמרי, לפחות מה שרוצים גם להמחיש פה, לחשוב עליו כספירה. בטח אם אנחנו טסים, גם בפועל בין נקודות שהן יחסית רחוקות לכדור הארץ, אנחנו טסים, אנחנו לא ניסע באוטו מישראל לניו יורק או משהו כזה, כמובן שנטוס. והדוגמה שנתתי שם היא ניו יורק ומוסקבה. נניח שאני רוצה לטוס מניו יורק למוסקבה, למה לטוס, ואפילו יותר טוב לחשוב על לטוס מלנסוע רגלית או משהו כזה? כי לכאורה באוויר יש פחות מניעות מעל הקרקע. באוויר אני באמת יכול ללכת, או יותר נכון לטוס, את המרחק הקצר ביותר, אין הרים, אין דברים שמפריעים לי. בפועל גם באוויר יש משטר רוחות כזה או אחר שמונע מטוסים לטוס פה, יש הרבה הגבלות דיפלומטיות, בטח לישראלים אסור לטוס כאן, אסור לטוס שם, אסור לטוס מעל הזה, וצריך להבין לעקוף את ההוא וכן הלאה. אבל נניח שבתיאוריה אנחנו יכולים לטוס איפה שבא לנו. אם כדור הארץ היה חלול, או האם רוצים לטוס בין שתי הנקודות ניו יורק ומוסקבה כשהן נמצאות ב-R3, לא רואה לכם סתם, נו יורק ומוסקבה תלויות בחלל, בלי כלום, בלי כדור הארץ ביניהן, הייתי נוסע את הקו הישר. הבעיה היא שעכשיו כשיש שם כדור הארץ, הקו הישר, הישיר ב-R3, כאילו החלל בין ניו יורק לבין מוסקבה עובר דרך כדור הארץ. כמובן שאנחנו לא יכולים ללכת במסלול הזה, אנחנו צריכים ללכת במסלול על המשטח, על פני כדור הארץ, על הספירה שלנו. ועכשיו היינו יכולים לחשוב מן משהו כזה, שוב אני אומר, הכל רשום בחוברת, ממליץ מאוד להסתכל. היינו יכולים להגיד, שמע, כדור הארץ לא עגול, כן? כדור הארץ הוא ספירה, יש לו איזושהי פרמטריזציה שלוקחת מ-U ל-S2, S2 מסמל את הספירה, כן? אז מה הבעיה? תסתכל על U, הרי אנחנו יודעים, כל עקומה על, אפילו לא S2, יודעים מה? בוא נשום פה M בכללי, על M היא הרכבה של עקומה ב-U ושל X, כמו שרשמנו בזמנו,
בטא זה x הרכבה אלפא. ולכן אפשר להגיד לי משהו כזה, מה הבעיה? תסתכל על u, על שתי הנקודות, יש לך שתי נקודות ב-m שמתאימות לשתי נקודות ב-u. כן, אני מניח שיש לי פה את הקבוצה u ו-x שולחת אותה למשטח m. זה נניח שהציור שהוא ספירה, אבל כמובן זה לא קריטי. יש לנו פה, קח צבע אחר אולי, שתי נקודות, המרחק בינינו קו ישר, ואז כשנזרוק אותו לפה יש כאן שתי נקודות והקו הישר נזרק להיות משהו כזה, ענרף, ואז וואלה, אם ב-U זה נתן את המסלול הכי קצר, גם על המשטח שלנו זה ייתן המסלול הכי קצר. ופה אנחנו יודעים למצוא המסלול הכי קצר כי זה במישור זה קו, ולכן גם פה זה הכי קצר. זה לא עובד ככה, בסדר? אם אלפא יהיה המסלול הקצר ביותר ב-U, זה לא אומר שבטא, ההרכבה של אלפא ו-X, או יותר נכון התמונה של אלפא, אם בא לך לחשוב על זה ככה, היא המסלול הקצר ביותר ב-M שלנו המשטח. חבל. אם באמת תיקחו את כדור הארץ, תפרסו אותו למפה, יש כמה דרכים לעשות זה. הדרך הנפוצה ביותר נקראת תל מרקטור, על שם איזשהו קרטוגרף ואסטרונום ענרף פלמי לפני כמה מאות שנים. אם תיקחו את כדור הארץ, המפה שיש לכם גלובוס כזה, תפרסו למפה שיש באטלסים מרובעת ותמתחו קו ישר בין ניו יורק למוסקבה, ואז תגלגלו חזרה לספירה ויהיה לכם המסלול שמתחתם, הקו הישר עכשיו בניו יורק למוסקבה עד הספירה, תקבלו מסלול שהוא ארוך ביותר מאלף קילומטר מהמסלול האמיתי הקצר ביותר, שאותו מותחים ישר על הספירה. איך מותחים אותו? תכף נבין. מבחינת אחוזים, אני חושב שזה יותר מ10% של פער, כן? כלומר, לצייר את המסלול הכי קצר ב-U ואז להעתיק אותו ל-M שלנו המשטח, מסלול פה M, לא מבטיח שזה יהיה המסלול הכי קצר על M. אבל זה כן מדגיש את הנקודה שכבר יודעים, שבמקום למצוא מסלולים פה, שזה יותר מסובך, זה תלת ממדי ובלגן, אפשר למצוא מסלולים פה. אז המסלול הכי קצר כאן לא ייתן את הכי קצר כאן. השאלה היא, מי המסלול פה שייתן את הכי קצר פה? השאלה היא, איזה אלפא תיתן את הבטא הקצרה ביותר? עם סימן שאלה, שאלה. תבין, זו שאלה מאוד חשובה. אני רוצה לדעת ללכת למרחק קצר ביותר על משטח, זה עצום. אם מטוסים היו טסים בדרך שבה תיארנו, מציירים קו ישר על האטלס השטוח, ואז טסים אותו על כדור הארץ העגול, היו מוסיפים כל טיסה יותר מאלף קילומטר לחינם, אם כמה זה שווה בדלק. תחשבו כמה טיסות היו מהיום ועד, משחר המטוסים ועד היום, מניו יורק למוסקבה. אז הוא מוסקבה, מלחמה קרה. תחשבו כמה טיסותים סתם בתוך אמריקה עצמה. זה אומנם יותר קצר, אבל עדיין, אם היו עושים את הקווים הישרים על האטלס, היו מפסידים, אני לא רוצה לזרוק מספרים, אבל כנראה טריליוני דולרים. החוץ היא לא סתם, אנחנו לא כאלה טיפשיים, אנחנו לא כל כך חכמים גם, כי בכל זאת יש לנו כמה הישגים, והבנו איך למצוא את המסלולים הקצרים ביותר על המשטח שעליו אנחנו חיים, על הכדור הארץ. שוב, כמובן, בפועל בחיים יש הרבה הגבלות נוספות, של פה יש הרים, פה הרוחות חזקות, פה מעל זה אסור לטוס, פה יש גשם, פה יש שערות, אתם יודעים, וכן הלאה. אבל גם בתיאוריה כדאי לקרב כמו שאנחנו רוצים לקרב. אז השאלה היא, איך מוצאים את האלפות האלה? ולכן זה, אני אומר, נקודה חשובה שאפשר לקחת מכאן. זה לא הכי קצר פה, הכי קצר פה, זה לא כזה פשוט, אבל זה כן, אפשר במקום לסתכל על מי הכי קצר פה, להבין מי מתאים לו פה ולמצוא את העקומות כאן. ולכן מבחינת מינוח, לפעמים קוראים לאלפא הדו-ממדי הקו הגיאודזי, ולבטא העקומה הגיאודזית, זאת שכבר נמצאת על המשטח. לפעמים אבל יש כאלה גם שלא מפרידים וקוראים גם לבטא קו גיאודזי,
אז כל אחד שיקרא לזה איך שבא, ויסברו מההקשר מה זה מה, לא חייבים לדייק, אבל אם רוצים כן לשוחח הרבה גם על בטא וגם על אלפא במקביל, אז אני אישית ככה גם חוברת נקטתי, לא השתדלתי שוב כל הזמן, אבל כן שזה חשוב, לאלפא לקרוא קו גיאודזי, נזכור שאלפא זה הדו-ממדי במישור, ולבטא, הרכבה שלו עם X, תת-ממדי על המשטח, קראתי עקומה גיאודזי. אז אין לב תמודי הבדלים, בסדר? אז, ככה בכוכבית, אם צריך לדייק, לאלפא נקרא קו גיאודזי ולבטא עקומה גיאודזית. אבל שוב, אם לא חייבים, אם גם פרופסור קאץ קורא לה להזק לעקומה קו גיאודזית, זה לא כזה קריטי, אם שוב רוצים לדבר על זה לעומק, אולי לפעמים כן צריך לעשות את ההפרדה הזו. אז איך אנחנו מוצאים עקומה גיאודזית? אז איך נמצא עקומה גיאודזית? ושוב הדגשנו, בפועל צריכים למצוא את אלפא שנותן לנו עקומה גיאודזית. אז פה אנחנו נכנסים לסיפור של המשוואות הגיאודזיות, וכאן יעזרו לנו מקדמי קריסטופל שלנו. אז שוב, יש לנו אלפא מ-A ל-B, מ-A ל-B סליחה לאיזושהי U, עקומה מישורית, X מ-U לאיזושהי M משטח, ובטא ההרכבה של שתיהן. אם גוזרים את בטא פעמיים, מקבלים, ואת זה ראיתם בהרצאה לפי כלל השרשרת, לא הדבר הכי נעים אבל גם לא הכי נורא, אני מעתיק מפה כדי שלא נטעה. אני מסתכל עכשיו, מישהו מעוניין, מערך תרגול 8 של לפני שנתיים, נראה לי סבבה, אבל שוב, בחוברת יש הרבה יותר הסברים וגם אקסטרה תרגילים. Alpha I tag, Alpha J tag, Gamma K I J ועוד Alpha K tagיים כפול XK ועוד שוב בין התגיים זה Alpha I tag, Alpha J tag, סליחה, סמל קריסטופל המתאים, Alpha K תגיים כפול XK, LIJ, Alpha I tag, Alpha J tag כפול M, ואו שאני אסביר מי זה כל אחד מהצורים פה. מה זה Alpha I ו-Alpha J עם האינדקסים למעלה? Alpha היא עקומה מישורית, לכן יש לה שני רכיבים שאותם אנחנו מסמנים ב-Alpha 1 ו-Alpha 2. סמל קריסטופל, וקטור נגזרות, נורמל, יש פה נגזרת ראשונה, נגזרת שנייה, צריך לשים לב. חוץ מזה, מה זה LIJ? אז הזכרנו, מאיפה באו סמלי קריסטופל? X1, X2 והנורמל הם בסיס של R3, וכשאנחנו מציגים את וקטור הנגזרות השניות, XIJ, כצירוף ליניארי של אברי הבסיס הזה, המקדמים של וקטורי הנגזרות אלו סמלי קריסטופל, והמקדמים של הנורמל זה LIJ. נדבר עליו בהמשך על LIJ, מקומם כבודה מקומה מונח ומקומם יבוא עוד מעט, אבל זה כבר יהיה בפעם אחרת. שימו לב שיש פה סכום איינשטיין, כן? גם על I, גם על J, גם על K, בסדר? נשום את זה ככה, בסכימת איינשטיין. אם בטא היא באמת עקומה גיאודזית, תמונה של קו גיאודזי, אז היא תלויה ליניארית רק בנורמל. למה? זה סיפור כבר גיאומטרי אחר, ונספר אותו אולי בפעם אחרת, אבל כנראה שלא. קלטנו עכשיו את מה שאנחנו מקבלים. אפשר לחשוב על זה, למה בדיוק אם תלוי רק בנורמל, אז הופך את זה לקצר ביותר. לדבר גם על מה שנקרא עקומיות נורמלית ועקומיות גיאודזית, יש את זה בחוברת. פרופסור קאץ בכל מדבר על זה, בואו נניח לזה כרגע נקבל את זה כנתון. אז אם בטא אכן גיאודזית, בטא תגיים תלויה בנורמל בלבד, ולכן בעצם נקבל שהמקדמים של וקטורי הנגזרות הם אפסים, כלומר נקבל שתי משוואות. נקבל משוואה אחת ל-K שווה 1, שבעצם יוצא את Alpha I tag, Alpha J tag, Gamma 1 IJ פלוס Alpha 1 תגיים שווה 0, ואותו כנ"ל עם
K שווה 2, כלומר, יהיה לנו משהו כזה. זה ל-K שווה 1 וזה ל-K שווה 2 פה. עכשיו בצד אולי, מאיפה זה יתקבל. המשוואות האלה נקראות המשוואות הגיאודזיות. שימו לב, אלו מדר, נגזרות שניות, לא כאלה פשוטות כמו הכפלה, לא לניאר בכלל. מערכת של מדר. ולכן אם זה לא פשוט, לא נדרש לפתור אותה, לא לרשום אותה, כי נגיע משוואות לפעמים, למצוא סימולי כסטרופל וכן הלאה, אבל לא לך לפתור בפועל כי זה לפעמים די קשה. בסדר? זה לא קורס משוואות דיפרנציאליות, נקראות המשוואות הגיאודזיות. אני רק אולי אעיר בכוכבית, אם בפועל רוצים לפתור אותן ולמצוא את בית המפורשות, אפשר להניח ש בטא היא הפרמטריזציה של מהירות יחידה נתונה בפרמטריזציה טבעית, ולכן וקטור הנגזרות שלה, הנורמה שלו היא 1, נכון? דיברנו בזמנו על פרמטריזציה טבעית, אבל גם דיברנו על אורך של בטא כזאת, ובעצם למה שווה הנורמה של בטא טאג הזאת, היא שווה לאלפא טאג, כשבאמצע יש את המטריקה, נכון? זה שווה בעצם לאלפא 1 טאג, אלפא 2 טאג, כפול המטריצה GAJ, כפול הוקטור אלפא 1 טאג, אלפא 2 טאג. ויש לנו פה עוד משוואה על אלפא, ביחד עם שלושתם זה אולי לפעמים עוזרת כדי למצוא אותם, כן, וזו עוד משוואה שאפשר להשתמש בה אם רוצים שוב בפועל לפתוח, בדרך כלל לא נרצה, אלא אם זה מאוד פשוט, נעשה רגל גליל ונראה שעל הגליל זה יחסית פשוט. מה שכן אפשר לשאול זה קודם כל למצוא את המשוואות בלי לפתור אותן. דבר שני זה לוודא האם העקומה הנתונה היא גיאודזית, ואז כאילו צריך למצוא את המשוואות ולראות שהעקומה שנתנו לנו בתרגיל באמת מקיימת אותה. אבל לפני שנעשה תרגילים בזה, בואו נעיר עוד איזשהם קצת הערות. אז שוב, חשוב לזכור ב-R3, כמו שכבר אמרנו, עקומה גיאודזית היא קו ישר. לכן, אם יש קו ישר של R3 כהווייתו ממש על המשטח, לא, אני חושב שהמשטח שלי הוא איזשהו מין כזה, לא יודע, פרבולואיד שמן כזה, יש לו באמצע חלק מישורי ועובר עליו קו ישר, משולש פיצה, לא יודע, חלק ממישור. אם כבר יש קו ישר, ממש קו ישר אמיתי, האורגינל של R3 על המשטח שלי, הוא חייב להיות עקומה גיאודזית על המשטח, כי אם הוא עקומה גיאודזית בכל R3, הכי קצר שאפשר ever, קל וחומר שהוא יהיה קצר, הכי קצר על המשטח. הבעיה מתחילה שהוא לא על המשטח, כמו בספירה. הקו בין הישר בין יורק למוסקבה לא נמצא על הספירה, עובר בתוכה. אז היא קו ישר, ולכן אם קו ישר נמצא על המשטח, הוא אוטומטית עקומה גיאודזית. זה חשוב לזכור. דבר שני, המשטח במחלות הכי פשוט או הכי נפוץ הבא אחרי מישור זה ספירה, וזה מה ששאלנו בכדור הארץ. בואו אולי נתן את התשובה. אז על הספירה עקומות גיאודזיות הן מה שנקרא מעגלים גדולים, או גם פרופסור קאץ קורא לזה מעגלים ראשיים. זה נקרא Great Circles, Great, תרגום נשמע לי יותר גדול, מתאים לגדול מאשר לראשי, אבל שוב, כל אחד לא יקרא לזה איך שהוא רוצה. אין מעגלים גדולים, כוונה עם מעגלים עם אותו רדיוס של הספירה. הנה אנחנו בהתאם, אם אתם רוצים לטוס מניו יורק למוסקבה בדרך קצרה יותר אפשרית,
שוב, תחת הנחה שאין עוד הגבלה אחרת חוץ מהמרחק, אין הרים באמצע, אין רוחות, אין whatever, אתם בודקים מה המעגל הגדול שיושבות עליו ניו יורק ומוסקבה, ובכל שני גודל הספירה יש מעגל גדול שמכיל לשתיהם, ונוסעים לאורכו. כמובן, לאורך הקשת הקצרה שלו, ולא לאורך הקשת הארוכה, להקיף את כל כדור הארץ מצד השני, זה חבל. אפשר להעיר עוד, אפשר לספר על זה הרבה, יש קורס שלם על זה, שלושה קורסים שלמים על זה, מה עושים לוויינים ומה עושים, זה מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד בסיסי. בחוברת יש טיפה יותר דברים לסבר את האוזן, אנחנו צריכים לפתור תרגילים ומה לעשות, להתקדם הלאה. אז בואו נעשה פה את התרגילים. הנה, תרגיל המטח הראשון, מיצעו את העקומות הגיאודזיות על הגליל. התרגיל, אולי נעיר משהו על תרגיל קודם שעשינו לגליל ונראה איך הם מתקשרים. אז בקצרה, איך נראית פרמנטזציה של גליל? כמשטח סיבוב, תטא ופי, אנחנו יודעים שזה קוסינוס תטא, סינוס תטא ופי. בשביל המשוואות הגיאודזיות אנחנו צריכים בראש ובראשונה לחשב את סמלי קריסטופל. שוב, האלפא כאילו נעלם, האלפא 1, האלפא 2, אותו אנחנו רוצים למצוא. אבל מה שאנחנו יודעים למצוא מהפרמטריזציה זה את סמלי קריסטופל. כבר עשינו את זה, אני חושב, בפעם הקודמת, ואז אולי נזכיר ככה בקצרה מהם סמלי קריסטופל של הגליל. אז ראשית נמצא את סמלי קריסטופל, ראינו שעבור הגליל המטריקה היא מטריצת היחידה, אפשר לסמן דלתא IJ כמו שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, ולכן כשגוזרים את מקדמי המטריקה, GIJ שלנו, תמיד מקבלים 0, נכון? לא משנה מה, לא משנה מי, לפי ראשון, לפי שני, אלה קבועים, תמיד יגזרו אותם יתאפסו, ולכן סמלי קריסטופל, שלפי הנוסחה השנייה שלנו, כל ה-G המסובכים, זה לגזור את מקדמי המטריקה G שלנו, כולם מתאפסים, כן? לכן גם סמלי קריסטופל כולם מתאפסים. שוב, אני בטוח שכבר אמרנו את זה בפעם קודמת, אבל יאללה, מזכיר בקצרה שוב פעם למה זה קורה. כולם יוצאים לנו, מה לעשות? אפס. ולכן, מהן המשוואות הגיאודזיות? המשוואות הגיאודזיות הן, אז אמרנו, יש לנו, שוב, זה בבת אחת, בסדר? יש לנו Alpha I tag, Alpha J tag, Gamma K עם I J, ועוד Alpha K tagיים שווה 0 לשני K, גם 1 וגם 2. אבל מה אמרנו עכשיו? חמוד הזה 0, ולכן הכל מתאפס. ואם אנחנו רושמים את שתי המשוואות שלנו מפורשות, יש לנו שתי משוואות. הנגזרת השנייה של Alpha 1 זה 0, הנגזרת השנייה של Alpha 2 זה 0. אם תעשו אינטגרל 1 לאלפא, בוא נעשה את זה, אימא, בוא נעשה את זה ישר, לא מתאים, אני טיפה להאריך. אם הנגזרת היא 0, אז הנגזרת השנייה היא 0, הנגזרת הראשונה, שזה אינטגרל של הנגזרת השנייה, זה איזשהו קבוע, איך נקרא לו? נקרא לו A, ואלפא 2 צריכה להיות B, ואם שוב נעשה פה אינטגרציה, אז נקבל שאלפא 1 זה, איך עושים אינטגרל לזה, למספר קבוע, מכפילים אותו במשתנה, מי המשתנה? אמרנו, יאללה, שיהיה פרמטריזציה טבעית, נכון? אז אפשר לקרוא לו S בסימון שלנו, אפשר לקרוא לו סתם T, אם בא לכם, לא כזה קריטי. A, S ועוד C, ואלפא 2 זה B, S, בואו נגיד, ועוד D. ולכן, הקו הגיאודזי, מי שנותן את העקומה הגיאודזית שנמצאת על המשטח, קוראים לו הרי אלפא, נכון? ושני הרכיבים שלו הם אלפא 1
ואלפא 2 זה AS ועוד C, BS ועוד D, ושימו לב שאפשר לרשום את אלפא S שלנו באופן הבא: A פסיק B כפול S ועוד C פסיק D. נכון? משהו כזה. זה קו ישר. נשים לב שזהו קו ישר. במקרה שלנו, האלפא הקצרה שנותן את הבטא הקצרה ביותר, היא גם הקצרה ביותר. בסדר? קו ישר פה, בניגוד למה שאמרנו מקודם, שאם לוקחים קו ישר במישור ואז מעתיקים אותו, לא נקבל לך משהו קצר ביותר. פה זה עובד. על הגליל זה עובד. למה זה עובד? אז נזכור שעל הגליל ראינו שבאמת על הגליל האורכים של אלפא והתמונה שלה על הגליל בטא שווים. אם עושים את הנוסחה של המטריקה, של חישוב אורך בטא באמצעות המטריקה ואלפא, מקבלים את אותו אורך, עושים את הרגיל כזה. ולכן, אם אני רוצה את הבטא הקצרה ביותר, אני צריך את האלפא הקצרה ביותר. האלפא הקצרה ביותר במישור, אז בוודאי קו ישר, נכון? בואו אבל נרשום מפורשות איך נראית איך נראית בטא שלנו. אז שוב, בטא זה x על אלפא, כן? שזה x על הדבר הזה, אלפא 1s, אלפא 2s. עכשיו מה הייתה x? קוסינוס וסינוס של הרכיב הראשון ופשוט הרכיב השני. כלומר, קוסינוס של אלפא 1s, סינוס של אלפא 1s ואלפא 2s, ואפשר לרשום את זה מפורשות: למה שווה בטא s לקוסינוס של as ועוד c, סינוס של as ועוד c, ובס ועוד d. כן? אם ממש רוצים לסרטט, אז אפשר לרשום איזשהו מין משהו כזה, בחוברת יש ציורים שלא אני עשיתי ולכן קצת יותר יפים. יש לנו פה את חתיכת המישור שמועתקת אל הגליל, ונניח שיש לנו פה את הגליל שלנו, אנחנו משהו כזה. יש לנו פה שתי נקודות וביניהם המרחק קצר ביותר, מה שנותן את העקומה הגיאודזית, רצינו שהוא פה, זה אותו דבר, זה קו ישר, ולכן זה מתאים לבוא נגיד שתי הנקודות, אחת פה על הגליל ואחת מאחורה, כן? ואז כשזה בא על הגליל זה הולך כאילו כאן ישר ואז בגליל מאחוריו כזה, כן? בצעוד העניין הזה כמעט בכלל ומדי, זה בא על הגליל והולך אליו מאחורה, משהו כזה. כמובן שאם, לא יודע, מה שתי הנקודות נגיד ככה סבא נמצאות אחת פה ואחת פה, אז יעתיק אותם גם ממש לאיזשהו קו ישר, כן? אחד פה ואחד פה. תחשבו על הסיטואציה ספציפית כזאת שבה A ו-C הם אפסים, בסדר? אז זה אחד ואפס תמיד, זה פשוט זה שזה קו ישר. יכול לקרות. ואלו בעצם מקומות גיאודזיות על הגליל. שוב, מצאנו אותן מפורשות, כי היה מאוד קל לפתור פה את המשוואות הדיפרנציאליות שמתארות אותן, את המשוואות הגיאודזיות, פשוט הנגזרות השניות הן אפס. באופן כללי זה לא פשוט לפתור את הבאדר האלה, וזה לא עניין הקורס שלנו, אז בדרך כלל לא נעשה את זה. אולי בתרגיל הבא אני אשים לכם למצוא את זה על הספירה, אולי, אני לא יודע מה עוד, יש גם כל מיני שאלות אחרות, כל מיני שטחים, אבל זה פחות קריטי. בואו נתקדם. אנחנו מבינים אבל שכדי לצאת משוואות הגיאודזיות, אנחנו חייבים למצוא את סמלי קריסטופל, אין ברירה. ואמרתי פעם קודמת, יש כל מיני מקרים מסוימים של קריסטופל שבהם הסמלים נראים יותר מיוחדים. במשטחי סיבוב בהרצאה ראית מה קורה פה, מה קורה שם, כשהמטריקה היא אלכסונית אפשר לנוסחות יותר פשוטות וכן הלאה. אמרתי, אני לא מתעכב על זה, אבל כיף שהתרגילים הבאים בואו נציין מקרה אחד ספציפי, המקרה של מטריקה ששקולה קונפורמית למטריקה שטוחה, בסדר? אז זה משהו קצת חדש, אבל שוב, לא כנוסמית מעצמו, לפחות לא עכשיו, אלא בשביל סמלי הקריסטופלים ונוסחאות המיוחדות שלהם. שוב, אני מסתכל בתרגול 8 שלפני שנתיים, תשע"ח, מי שרוצה,
ושוב גם בחוברת יש עוד תרגילים ועוד הרחבות. אז אנחנו אומרים שמטריקה GIJ שקולה קונפורמית למטריקה השטוחה אם יש איזושהי פונקציה של שני המשתנים, אפשר לקרוא להם U ו-V, U1 ו-U2, X ו-Y, במתח שבא לכם, בואו נקרא להם U1 ו-U2, שזה סימון הכללי ביותר. כך ש GIJ זה למדה הזאתי כפול LIJ. במילים אחרות, המטריקה היא סקלרית, בסדר? אבל יש פה איזשהו דגש חשוב, למדה שלנו צריכה להיות חיובית, בסדר? כלומר, המטריקה היא מטריצה סקלרית עם ערכים חיוביים. למשל, עשינו תרגיל בפעם הקודמת, דיברנו על מה שנקרא המישור ההיפרבולי, חצי המישור של לובצ'סקי, משהו חשוב, אבל מעבר למצוא את סימני קריסטופט שלו לא עשינו הרבה. משהו כזה, 1 חלקי y בריבוע, 1, 0, 0, 1, כאן הלמדה, במקרה הזה המשתנים לא יהיו 1 ו-U2, אלא שימון מפורש של x ו-y הוא 1 חלקי y בריבוע. כן, אז הלמדה פה של x y זה 1 חלקי y בריבוע, אם רוצים. במצב כזה, יש לנו נוסחאות יותר פשוטות מהרגיל לסמלי קריסטופל, ואני רוצה שנציג אותם, בסדר? מצב כזה, כלומר שהמטריקה שקולה קונפורמית היא מטריקה שטוחה, אפשר למצוא בקלות, הכל יחסי כמובן, קלות יחסית מה שכבר עשינו, את סמלי קריסטופל. אנחנו נסמן בלמדה 1 את הנגזרת של למדה לפי U1 ובלמדה 2 את הנגזרת של למדה לפי U2. במקרה הזה למשל, למדה 1 הנגזרת לפי המשתנה הראשון X היא 0, אין פה X, הנגזרת לפי המשתנה Y שזה למדה 2, אז הנגזרת של זה זה מינוס 2 Y חלקי 3, Y בשלישית, סליחה, מינוס 2 חלקי Y בשלישית, סתם של דוגמה. ואז איך נראים סמלי קריסטופל שלנו? שוב, אני רושם את זה בדיוק לפי מה שרשום פה, לא צריכים להסתבך ולהיות יצירתיים. אז 1, 1, 1 זה למדה 1 חלקי 2 למדה, 1, 2, 2 זה מינוס למדה 1 חלקי 2 למדה, ו 1, 1, 2 זה למדה 2 חלקי 2 למדה. מה זה 2, 1, 1? תשאלו אותי, רגע, איפה 1, 2, 1? אז אנחנו יודעים ש-1, 2, 1 ו-1, 1, 2 את ה-i וה-j אפשר להחליף למטה. בפועל אמרנו, צריך לחשב שונים, מדובר על 6 סמלי קריסטופל ולא 8, כי יש 2 זוגות של זהים. אז זה מינוס 2, מינוס למדה 2 חלקי 2 למדה, גם 2, 2, 2 זה למדה 2 חלקי 2 למדה, וגם 2 1, 2 זה למדה 1 חלקי 2 למדה, ושוב זה גם שווה ללמדה 2, 2, 1. אז תמיד יש פה איזושהי חוקיות מסוימת, כן? כשהאינדקסים למטה זהים, אז אם זה אותו האינדקס כמו למעלה, אני שם גם את האינדקס פה בנגזרת, ואם זה אינדקס אחר, אם פה זה 1 ו-2, אני שם את המינוס. כשהאינדקסים למטה שונים, אני שם פה אינדקס הפוך מהאינדקס שלמעלה. אם פה יש לי 1, יש לי 2. אם פה יש לי 2, פה יש לי 1. אם זה אותו אינדקס 1, 1, אבל הוא שונה מהאינדקס למעלה, אני שם פה מינוס עם האינדקס של למעלה. אם זה אותו אינדקס כמו למעלה והם זהים 2 ו-2, אני שם אותו אינדקס בדיוק כמו למעלה. ושוב, אם האינדקסים שונים, אני שם אחד הפוך מהאינדקס של למעלה. יש פה איזושהי חוקיות, אפשר לרשום את עצמנו ככללים כאלה מסודרים בראש, אפשר אפילו לזכור את זה, כל אחד משהו מעדיף. אז בואו נעשה תרגיל על זה שמוצא את סמלי קריסטופל ואז גם מוצא את המשוואות הגיאודזיות. אז תרגיל, מצאו את המשוואות הגיאודזיות של משטח עם המטריקה הבאה GIJ
זה y 0, 0, y, ומציינים לי פה ש-y גדול מ-0. שוב, אנחנו רוצים שהלמדה יהיה גדול מ-0 כדי שהדברים יסתדרו. למה? סיפור אחר, וזה לא המקום לספר אותו. אוקיי, אז כמובן בואו נשתמש בנוסחאות שלנו כדי לראות אלה שהצגנו פה, למה שווים סמלי קריסטופל. אבל שימו לב, אולי נדבר שנייה על הסימון של המשוואות הגיאודזיות עצמן. המשתנים, מה שמחפשים, מה שנעלם, הנעלמים, whatever, במשוואות הגיאודזיות הם אלפא 1 ואלפא 2. אנחנו במטריקה הספציפית שלנו קוראים למשתנים x ו-y, כן? אז נשים לב שאפשר לסמן, כדי לא לדבר יותר על הסימון, כשנגיע למשוואות הגיאודזיות אפשר לסמן שאלפא שלנו שמורכבת מאלפא 1 ואלפא 2, לקרוא לרכיבים שלה במקום אלפא 1 ואלפא 2 x ו-y, שיתאימו לרכיבים של המטריקה ונוכל להבין מה קורה כשאנחנו מציבים אחד על השני. שוב, אתם חד סימון, לא כזה קריטי ובכל זאת. בכל אופן, אנחנו צריכים קודם כל לחשב את סמלי קריסטופל, המטריקה שלנו שקולה קונפורמית למטריקה השטוחה עם למדה של xy שווה ל-y, נכון? כן. לכן למדה 1, שזה נגזרת של למדה לפי משתנה הראשון שזה x, היא 0, ולמדה 2, הנגזרת של למדה לפי y זה 1. פה לשם, כל מי שיש לו את למדה 1 במונה ביי ביי, שזה למדה 1, 1, 1, ולמדה 1, 2, 2, למדה 2, 1, 2, וכמו שכבר הערנו, הוא גם שווה ללמדה 2, 2, 1. מה קורה עם אלה שיש להם דווקא למדה 2 למעלה? אז שני אלה, בעצם שלושת אלה שווים, נכון? למדה 2, 2, 2, למדה 1, 1, 2, ולמדה 1, 2, 1. כולם שווים ללמדה 2 חלקי 2 למדה, שזה 1 חלקי 2 y, ולמדה 2, 1, 1, שווה למינוס למדה 2 חלקי 2 למדה, שווה למינוס 1 חלקי 2 y. לכן, בואו נרשום עכשיו את המשוואות הגיאודזיות, ושוב, אנחנו במקום אלפא 1 ואלפא 2 נרשום x ו-y שיתכתב לנו עם אותם הסימונים. הרי בכל מקרה אנחנו עושים הרכבה, כן? והכל יוצא בפועל, המשתנה של הכל זה המשתנה של העקומה המישורית, כן? אבל כדי שיהיה לנו אותו סימן כמו פה וכמו פה, נרשום את זה x ו-y. יכולתי ללכת לפה, יכולתי להגיד שה-y פה, אני אסמן אותו בתור אלפא 2, כל אחד שבא לו. אז במקום אלפא 1, אלפא 2, אנחנו נסמן x ו-y. אז בואו נשאר קודם כל מפורשות המשוואות הגיאודזיות בלי להציב את סמלי קריסטופל הספציפיים שלנו, ואז נציב אותם ונראה מי לא יתאפס ומי כן יתאפס. אז אנחנו יודעים שהמשוואות הן במקום alpha 1 x, במקום alpha 2 y. אז קודם כל אני חושב את זה אמרנו עם alpha, alpha i tag, alpha j tag, gamma 1 i j ועוד אלפא 1 תגיים שווה 0, אלפא i tag, אלפא j tag, גמא 2 ij ועוד אלפא 2 תגיים שווה 0. עכשיו מי לא יתאפס? יש לנו שניים כאלה עם 2 שיתאפסו ושניים כאלה עם 1 למעלה שיתאפסו, ויש לנו פה, אם זה 1 למעלה, אנחנו נשארים בפועל עם מי לא יתאפס? גם ה-1, 1, 2 וגם ה-1, 2, 1, נכון? כלומר, בסימון איינשטיין, אחרי שאנחנו רושמים את האיברים בסכום שלא יתאפסו, אלפא 1, אלפא 2, גם ה-1, 1, 2 ועוד אלפא 2, אלפא 1,
גמא 1, 2, 1 ועוד אלפא 1 תגיים. מפה לא ייתפס כשיש לי 2 למעלה, זה וזה. נכון? יש לנו פה אלפא 1 תג, אלפא 1 תג, גמא 2, 1, 1 ועוד אלפא 2 תג, אלפא 2 תג, גמא 2, 2, 2 ועוד אלפא 2 תגיים שווה 0. ועכשיו בואו נרשום את זה במקום אלפא x וy, במקום סמלי קריסטופל, את מה שהם שווים להם באמת. אז אלפא 1 זה x, אלפא 2 זה y, גמא 1, 1, 2 וגם גמא 1, 2, 1 מן הסתם הם 1 חלקי 2y. אז יש פה בעצם פעמיים x תג כפול y תג כפול 1 חלקי 2y, שזה סמל הקריסטופל הזה והזה, ועוד אלפא 1 זה ועוד x תגיים שווה 0. פה יש לנו x תג כפול עצמו בריבוע, גמא 2, 1, 1 זה מינוס 1 חלקי 2y, ועוד אלפא 2 זה y תג כפול עצמו זה פעמיים, זה y תג בריבוע כפול גמא 2, 2, 2 שזה 1 חלקי 2y, ועוד y תגיים שווה 0. אלה המשוואות שלנו, לא המשוואות הכי יפות בעולם. אם מישהו רוצה לעשות לפתור אותן, אז בהצלחה. אפשר לעשות פה איזושהי הצבה של t שווה x תג ולקבל איזושהי משוואה על t, לפתור אותה, לא פשוט, לא פשוט בכלל, נכון? ולכן אמרנו לפתור את המשוואות זה סיפור, ושוב יש לנו פה עוד שוויון, שזה נתון לקואורדינטות בפרמטריזציה טבעית, זו עוד משוואה, אני צריך לפתור אותה בפועל, אבל לפתור את זה קשה, אנחנו לא כל כך מתעסקים עם זה כשאנחנו פותרים את הדברים. ולכן מספיק לנו כאן למצוא את העקומות שלנו. בואו נעשה עוד איזשהו תרגיל כזה. אז תרגיל, מצאו את המשוואות הגיאודזיות על משטח שבו מתקיים שהמטריקה שלנו היא המטריקה הבאה, 1 חלקי CX בריבוע 1, 0, 0, 1, X כמובן קומנת הראשונה, אף על פי שזה בריבוע, מציינים פה ש-C יהיה חיובי. טוב, עד שגוזרים אותו יוצא C בודד, ולכן צריך להשתמש בזה. ושוב, כדי למצוא את המשוואות הגיאודזיות, נרשום קודם כל את סמלי קריסטופל המתאימים, ואז באמצעותם כמובן נרשום את המשוואות. אז פתרון נמצא את סמלי קריסטופל, שוב המשטח שלנו שקול קונפורמית, או המטריקה שקולה קונפורמית, כמו שאמרנו קודם, זה המטריקה שקולה קונפורמית, נפיל את המושגים. אז המטריקה שקולה קונפורמית למטריקה השטוחה שלנו הסטנדרטית, זה בעצם יחידה, כשלמדה שלנו הפעם, למדה שוב ביטוי של שני משתנים x ו-y, זה 1 חלקי cx בריבוע. כן, אם תצאו עכשיו לרשום, אז 1 חלקי c בריבוע x מינוס 2, לכן למדה 1 שלנו, הנגזרת של למדה לפי המשתנה הראשון x, זה מינוס 2 חלקי c בריבוע x בשלישית, ולמדה 2 לפי y זה 0, אין פה y. לכן בואו נשתמש בנוסחאות שלנו. כל מי שיש לו למדה 2 למעלה הולך לאיבוד. למי יש למדה 2 למעלה? אז זה 2 עם 1, 1 וזה 2 עם 2, 2
וזה 1 עם 1, 2, וזה 1 עם 2, 1, כולם מתאפסים. מצד שני, יש לנו את למדה 1, 1, 1, עם למדה 2, 1, 2, ולמדה 2, 2, 1, שזה למדה 1 חלקי 2 למדה, אצלנו זה מינוס 2 c בריבוע x בשלישית חלקי פעמיים כפול 1 חלקי c בריבוע x בריבוע. טוב, אחרי שהאבק יורד, מה נשאר פה? מינוס 1 חלקי x, נכון? בסך הכל. ו... למטה. חסר למדה 1, 2, 2, נכון? למדה 1, 2, 2 זה מינוס של מה שהשבנו פה, נכון? ולכן זה 1 חלקי x. מפה לשם, מה תהיינה המשוואות הגיאודזיות שלנו? אז שוב אני רושם אותם באופן כללי, alpha i, i דומה לטאג, אז ברח לי, alpha i טאג, alpha j טאג, למדה 1 ij, ועוד alpha 1 טאגיים שווה 0, alpha i טאג, alpha j טאג, למדה 2 IJ ועוד אלפא 2 טגיים שווה 0. שוב, מי לא מתאפס? גם פה 2 עם 2 ו-2 1 יתאפסו, ולהפך. אז שוב, יש לנו כאן את, אני חושב כבר מי שלא יתאפס, כן? אלפא 1 טג, אלפא 1 טג, למדה 1 1 1, אלפא 2 טג, אלפא 2 טג, למדה 1 עם 2, 2, ועוד אלפא 1 טגיים שווה 0. עם 2 למעלה מישהו יתאפס, זה 1, 2 ו-2, 1, נכון? אז יש לנו אלפא 1 טג, אלפא 2 טג, למדה 2, 1, 2, ועוד אלפא 1 טג, אלפא 2 טג, למדה 2, 2, 1, ועוד אלפא 2 טגיים שווה 0. נסמן כמו מקודם את אלפא 1, אלפא 2 להיות x ו-y, ונקבל את המשוואות הבאות: x טאג בריבוע, למדה 1, 1, 1 זה מינוס 1 חלקי x, ו-y טאג בריבוע, למדה 1, 2, 2 זה 1 חלקי x, פלוס x טגיים שווה 0. פה יהיה לנו פעמיים את אותו דבר, נכון? יהיה לנו פעמיים x טג y טג כפול מינוס 1 חלקי x, ועוד y טגיים שווה 0. שוב, לפתור את המשוואות האלה, גם משוואה נוספת, סיפור, זה לא מה שרוצים לעשות בקורס שלנו, רק לרשום את המשוואות, או שוב, למצוא אותם אם זה מאוד פשוט, או בואו נעשה גם תרגיל מהסוג שאמרתי שנעשה עכשיו, איזה סוג של, הנה קחו משטח, קחו כבר עקומה, רק תבדקו אם היא עקומה גיאודזית, כלומר, צריכים למצוא את המשוואות, מצד אחד לא לפתור אותה, המצד שני לא יסתפק במשוואות, אלא להציב את העקומה שנתנו לי במשוואות ולראות באמת האם היא מקיימת אותן. אז זה תרגיל גם מהחוברת, המופיע גם פה בפרח תרגול 8 שתף של ה-NH, זה מופיע באחד המבחנים האחרונים, אני לא טוען. אני מתרגיל אחרון, בואו נראה שהעקומה מסוימת נתונה היא עקומה גיאודזית על משטח. שוב, לא לפתור את המשוואות עד הסוף, אבל לא רק למצוא אותן ולהסתפק בזה, אחרי שמצאנו אותן להציב במקום מסוים ולראות שזה עובד. אז תרגיל, נתון המשטח הבא ב-R3, בנסה אנחנו לא עושים דברים מדהים גבוהים יותר. M שלנו זה XYZ ב-R3,
ככה שזה שווה y בשלישית. הוכיחו שהקו שנתון באמצעות איזושהי הצגה סתומה, כן, L של x, y, z, כל הנקודות ב-R3, ככה ש-y ו-z שווים 0, הוא עקומה גיאודזית. שימו לב, תכלס, עצמך מה שכבר הסברנו בהתחלה, חודים ישר זה עקומה גיאודזית. למה? שים לב ש-L הוא בעצם קו ישר. גם y וגם z שווים 0, הציר ה-x. החתיכה מ-L, מציר ה-x, שבאמת נמצאת על המשטח שלנו, היא עקומה גיאודזית כי קו ישר ב-R3, נכון? אמרנו שכל קו ישר ב-R3, לכן אם קו ישר נמצא על המשטח, הוא עקומה גיאודזית. יותר מזה, עכשיו אנחנו נסביר לעומק, מעבר לאינטואיציה הבסיסית של קו ישר הוא מרחק קצר ביותר ב-R3, אז הוא גם קצר על המשטח שלי, בפרט הוא קצר ביותר על המשטח שלי, עם ההגדרה של תלוי ליניארית רק בנורמל, כן? אפשר לתאר איזושהי פרמטריזציה של L שהוא פשוט ציר ה-X, מה זה בטא של S? זה S, 0, 0. לכן, מה זה לגזור פעמיים? הכל נעלם, נכון? גם S, בטח שהיחסים, אבל גם S, אם גוזרים אותו פעמיים, פעם ראשונה הוא נהיה 1, פעם שנייה הוא נהיה 0, ולכן בטא תגיים תלויה ליניארית בנורמל. 0 תלוי בכל וקטור. ואמרנו, מה שתלוי בנורמל הוא עקומה גיאודזית. כלומר, זה הסבר לא רק לפה, לבכללי. כל קו ישר, למה הוא עקומה גיאודזית לפי האינטואיציה של תלוי ליניארית בנורמל? כי אם גוזרים פעמיים, כל קו ישר, כל פונקציה ליניארית, הכל מתאפס. ואפס תמיד תלוי ליניארית בנורמל. ובטא תגיים, אכן תלויה ליניארית בנורמל. כמובן שחוץ מזה אפשר לרשום את המשוואות הגיאודזיות שלנו ולוודא שהן מתקיימות. כן, אז מעבר לכך אפשר לרשום את המשוואות הגיאודזיות ולוודא שהן אכן מתקיימות. אז אנחנו צריכים שיהיה לנו נוח פרמטריזציה של המשטח, בואו נקרא לה x, בגלל המשתנים נקרא x ו-y, יאללה נו, x גדול ו-x קטן, מקווה שרואים את זה בפונט, הוא ניתן ל-x הגדול הזה שהם כאלה. מה x פה עושה? מה שבא לי, שיהיה x. מה y עושה? מה שבא לי, אבל זה תלוי כבר ב-y, נכון? וזו בעצם פרמטריזציה של המשטח, ואת בטא אפשר לקבל כ-x הרכבה אלפא, כשמה זה אלפא? אלפא שלנו זה s0, נכון? הרי אם נעשה x, שוב זה x הגדול, אם נעשה x הרכבה אלפא במקרה הזה, x של s0, נקבל באמת s0, נכון? כי y מתאפס, שני מתאפסים, שזה בטא. אז באמת, זאתי אלפא שלנו, צריכים לוודא שאלפא מקיימת את המשוואות הגיאודזיות. ואנו נוודא שתרגיל, בואו נעשה את זה שוב, הבנו שזה כבר עקומה גיאודזית גם בלי זה, אבל אם יש לתרגול בואו נעשה את זה גם, נציב את זה במשוואות, נראה שזה עובד, אז אנחנו נוודא שאלפא אכן מקיימת את המשוואות הגיאודזיות. אז קודם כל, אלפא
1 זה S, אלפא 2 זה 0, נכון? אלו הרכיבים של אלפא, הראשון והשני, S ו-0, ולכן מבחינת הנגזרות, אז אלפא 2 תג, ובוודאי שאלפא 2 תגיים זה 0, אלפא 1 תג זה 1, ואלפא 1 תגיים שוב פעם 0. ובפועל, עם מה נשאר במשוואות? למה אני מכוונה קודם כל שתי משוואות עם אלפא? כי אני לא רוצה לחשב אולי את כל שמונת, או יותר נכון ששת, סמלי קריסטופל של המשטח שלנו הם, עם הפרמטריזציה X, כי אם בפועל הרוב מתאפסים בכל מקרה בגלל שאלפא היא פשוטה, נסתפק בלחשב את אלה שלא מתאפסים, לפחות לא ישירות. מהמשוואות שלנו אנחנו יודעים שהן אלפא I tag, אלפא J tag, גמא K I J ועוד אלפא K tagיים שזה 0, ומפורשות, אם אני רושם אותן אחרי שאני יודע מה הן האלפות, כש-K שווה 1, יהיה לי מי שאיר לי רק זה שיש בו אלפא 1 tag פעמיים, נכון? אלפא 1 תג, אלפא 1 תג, כפול גמא 1-1, ועוד אלפא 1 תגיים שווה 0, אלפא 1 תג, אלפא 1 תג, כפול גמא 2-1-1, ועוד אלפא 2 תגיים. ואם אני מסדר פה עוד, אני יודע שאלפא 1 שווה ל-1, ושני אלה שווים ל-0, בפועל נשאר לנו גמא 1-1-1 שווה 0, גמא 2 1-1 שווה 0, שוב רשמנו את כל מי שלא מתאפס, כמעט הכל מתאפס במשוואות האלה, ולכן מה נשאר להוכיח את זה? כדי להוכיח שבאמת אלפא היא עקומה, היא קו גיאודזי, ובטא ההרכבה שלה עם X היא עקומה גיאודזית, נשאר להראות שזה מתקיים, ואז כל המשוואות מתקיימות, כי שוב כל השאר, כמעט כל השאר התאפס, וסיימנו את התרגיל. אז כלומר, זה מה שנותר להראות. צריך לחשב את שניהם, כל אחד שיחשב את זה באמת איך שבא לו. אז וקטורי הנגזרות של x שלנו הם, אז x לפי, קשה לרשום את ה-x הזה עם הקווים, אני קודם כל רשם x רגיל ואז מצייר עליו ככה, x לפי 1 זה לגזור לפי x זה 1 0 0, x לפי 2 זה לגזור לפי y זה 0 1 3 y בריבוע. לכן המטריקה שלנו היא, אני רושם את זה ישירות, בסדר? g1 1 זה לכפול את x1 בעצמו זה 1, g1 2 זה לכפול אותם אחד בשני זה 0, g2 2 זה לכפול את זה בעצמו אז זה 1 ועוד 9 y ברביעית, נכון? זה מה שיצא לנו. לא נעים, לא נורא. אם אנחנו גוזרים את זה, אז אני רושם את זה ככה, G-I-J, אם אני גוזר אותה לפי המשתנה הראשון, לפי X, הכל מתאפס. חוץ מזה, G-I-J עם 2 שווה 0, חוץ מ-G-2-2, נכון? אם את G-2-2 נגזור לפי המשתנה השני y, לא נקבל 0, נקבל 36y y בשלישית, נכון? חוץ מ g2 2 שיוצא 36y בשלישית. כמו כן המטריצה ההופכית של זה, כיוון שהיא אלכסונית, פשוט להפוך את האיברים באלכסון ולראות 1 חלקי 1 ועוד 9 y ברביעית. ומפה לשם אנחנו זוכרים, ואם לא אז בואו נזכיר את הנוסחה הכללית לסמל של קריסטופל, גמא k i j זה g i m לפי j ועוד g j m לפי i פחות g i j לפי m כפול g k m, בפרט למדה 1, 1, 1 שלנו
זה G1M פסיק 1 ועוד G1M פסיק 1 פחות G11 פסיק M G1M. הכל פה מתאפס, נכון? נגזרת לפי המשתנה הראשון היא 0 והנגזרת של 1,1 היא 0, שוב, היחידה שלא מתאפסת היא 2,2. ואם כבר הגענו עד לכאן, אני צריך את 1 עם 1,1 ו-2 עם 1,1, אז אני יכול לרשום פה 1 למעלה. בואו נרשום בכללי כאן K, וזה נכון לכל K. מה זה לכל K? יש פה 2,000, כלומר ל-K שווה 1 ו-2 כמו שרצינו. אחרי שהצבנו את האלפא שהבנו שהיא נותנת את בטא, כלומר שבטא זה x על אלפא, הצבנו את כמו שאתם יודעים האלפא במשוואות, שוב צריכים להראות שהן מתקיימות. אז אחרי שכל מה שהתאפס התאפס והאבק שקע, העשן מתפזר, אנחנו קוראים לזה, נשארנו שם את זה מה שצריך להראות. אז חישבנו ברמליזציה ומטריקה ופה טיפה קיצרנו וחישובים, כי חושבים כבר עשינו הרבה, מי שלא הבין איך מגענו מפה לפה תחשבו רגיל, x1 כפול x1, x1 כפול x2, תראו מה קורה. קיבלנו שזה באמת שווה 0, ולכן זה באמת מקיים את המשוואות, וזה אכן אלפא קו הוא גיאודזי, בטא עקומה גיאודזית, אמרנו אפשר לקרוא לנו בטא קו גיאודזי ישר, לא כזה קריטי, אבל כן אם רוצים בכל זאת לדבר עליהם לעומק ולהבדיל ביניהם, ואם זה חשוב אז כדאי לקרוא להם בשמות שונים.